אני יוצא מהבית עם אקדח, אני יודע מראש שאני צריך לשקר בכניסה או להחביא את האקדח, ואני נכנס ביודעין עם אקדח למתקן חקירות שבה נמצא יגאל עמיר כדי להרוג אותו. בן אדם יושב אזוק לכיסא, מחייך מאוזן לאוזן. יושב הרוצח של ראש הממשלה, שרצח את המושא להרצה שלי, מחייך באושר גדול. צמוד לרגל שלי, האקדח שלי בתיק, ושאלתי אותו אם הוא רוצה קפה. אתה מבין את המשימה? צריך להרוג אותו? אני עם אקדח, אני צריך להרוג אותו? עכשיו. חשבתי שהוא יצחק. איש השבק דביר קריב מדבר. ראשון אחרי החדשות.